כאן מדווח, מסביבי הכל בורח. אני מקשיב, מסתכל, זז לאט, לא מתבלבל. בודק חוקר צורות חיים, עולם אדיר, המון צבעים. שלום לצופים שלי. לטיול היום הבאתי איתי שלושה דברים. מטריה. מגפיים. אני הבאתי גם כובע, אבל אני לא מוצא אותו בשום מקום. טוב, לא חשוב. ובכן, יש לנו מטריה ומגפיים, אז יכול להיות שאתם כבר מנחשים. אנחנו יוצאים היום לבקר בשלולית. בואו איתי. כל הלילה ירד גשם, וכשבלילה יורד גשם, בבוקר יש שלוליות. הנה אנחנו מגיעים. וואו, תראו איזה שלולית גדולה ויפה. כל המים בשלולית הזאת הם מי גשם. מעניין מה זה? ובכן, מדובר בילדה קטנה וחביבה שבאה לקפוץ בשלולית. אני אנסה לדבר איתה. בואו איתי. סלחי לי ילדה. ילדה? טוב, לצערי לא נוכל לדבר עם הילדה היום. לא חשוב. איפה היינו? כן, השלולית. אנחנו ממשיכים עכשיו לצידה השני של השלולית. הנה ציפור חביבה שעצרה לשתות מעט מים בשלולית. בואו נשוחח. גבר ציפור, אני יכול אולי לשאול אותך כמה שאלות? כן, בוודאי. אמרי לי בבקשה, איזה טעם יש למי השלולית? מתוק. המים בשלולית מתוקים מאוד. את גרה כאן בסביבה? כן, על העץ כאן ממול. והשלולית הזאת תמיד כאן? לא, מה פתאום? השלולית כאן רק אחרי שיורד גשם. אמרתי לכם! ועוד שאלה, גברת ציפור, כמה זמן תישאר השלולית הזאת? היא תישאר כאן עד שהשמש תצא ותייבש אותה. מה זה היה? זה היה רעם. זה אומר ששוב עומד לרדת גשם. אני מצטערת, אני חייבת לחזור לקן שלי. להתראות! תודה רבה לך, גברת ציפור. שמחתי לעזור! ובכן, ברגע זה החלו עננים להמטיר גשם אל השלולית. מכאן זה נראה גשם חזק מאוד, מה שאומר שהשלולית שלנו עומדת לגדול ולגדול. טוב, נראה לי שגם אני צריך כבר ללכת, אבל קודם אני רוצה להראות לכם קסם קטן שקשור בשלולית. אתם יודעים שהמים בשלולית הם כמו מראה? אתם יכולים לראות את עצמכם במים. הנה, תסתכלו. הנה אני. שלום, מר שבלול. והנה הכובע שלי. ידעתי שהבאתי כובע. איזה יופי. להתראות בטיול הבא. בואו, הצטרפו אליי. נלמד הרבה, יהיה כדאי. רק רגע, אני כבר מגיע, עוד קצת, עוד טיפה, זהו. שלום לכם. אנחנו עומדים לראות משהו מאוד מיוחד, משהו שלא רואים כל יום.
מכאן יהיה אפשר לצפות בזה הכי טוב וגם לא להפריע. אתם בטח כבר סקרנים, אז אני אספר לכם. בואו. תסתכלו למטה. אתם רואים? יש שם קן. זה קן שבנתה ציפור, שגם הטילה כאן שלוש ביצים. ממש בכל רגע הן עומדות להתבקע, ומהביצים האלו ייצאו גוזלים קטנים. נכון שזה מרגש? הנה, ראיתם את זה? זה מתחיל. מיד יצא גוזל מהביצה הזאת. רגע, מי שחסרה כאן, איפה היא עם הציפור? מה יהיה אם הגוזל יצא והיא לא תהיה כאן? לא, חכה רגע. יישאר בתוך הביצה עד שאמא שלך תחזור. מאוחר מדי. הנה הגוזל הקטן. אני כל כך מתרגש! שלום לך, גוזל יקר. ברוך הבא לעולם. אתה אמא שלי? אני? לא, ודאי שלא, אני שבלול. אמא שלך היא ציפור. סליחה, לא ראיתי. אני עדיין לא יכול לראות. רק בעוד כמה ימים אוכל לראות. מדוע אתה מצייץ ככה אם מותר לשאול? כי אני רעב. ככה אני מודיע לאמא שלי שאני רעב, ושהיא צריכה לבוא להאכיל אותי. כן, אמא שלך בוודאי תגיע עוד מעט. אבל בינתיים, אולי תוכל לספר לי איך יצאת מהביצה? אני נגחתי במצח שלי חזק חזק בקליפה של הביצה עד שהיא נשברה, ואז יצאתי. כל הכבוד! איזה יופי! הגוזל הראשון בקע. שלום, גוזל שלי! כן, בטח. הנה האוכל שלך. ראיתם? האמא הגיעה. היא פשוט הלכה לאסוף אוכל לגוזל הקטן שלה. שלום, גברתי הציפור. מזל טוב. את ודאי נרגשת מאוד. כן, תודה לך. מה יקרה לגוזל הקטן שלך בימים הקרובים? הגוזל יאכל ויתחזק. ואז? ואז אני אלמד אותו לעוף. אני אלמד אותו איך למצוא מזון בעצמו ואת כל מה שעליו לדעת. מה זה היה? אלה האחים שלו. גם הם החלו לשבור את הביצים שלהם. מיד גם הם יצאו. טוב, עוד מעט יהיה כאן צפוף מאוד, אז כדאי שאפרד מהקן עכשיו. שלום לך, גברת ציפור. שלום לך, גוזל. תמסור דש לאחים שלך. להתראות. להתראות! תבוא לבקר! שלום. נכון שזה היה מקסים? היה שווה לטפס עד כאן כדי לראות את זה, רק... אני לא יודע איך יורדים מכאן. אני מניח שבזהירות. אני אעשה את זה ממש בזהירות. להתראות בינתיים. שלום גם לכם בבית. להתראות בפעם הבאה. שלום לכם. אנחנו יוצאים היום לטייל בשטח שאתם בוודאי מכירים היטב. הוא נמצא כמעט בכל גינה, ולפעמים אפילו בחצר הבית. אתם בוודאי מנחשים, אנחנו נטייל היום בדשא. הנה הגענו, מראה נהדר. הכל ירוק מסביב. מה זה? הנה כלב חביב. תראו איך הוא רץ על הדשא.
איזה יופי. הכלב החליט לנוח בדיוק לידינו. בוא ניגש אליו. תסלח לי. תסלח לי, כלב. לצערי לא נוכל לדבר היום עם הכלב, כי הוא באמצע... כלומר, הוא עכשיו עושה... כן, עושה פיפי. וזה עניין מאוד פרטי, אז... כדאי שנמשיך בטיול? תראו את זה. יש כאן עלה שצמח גבוה במיוחד. הוא נראה כל כך גדול וחזק. כדאי שאני אנסה לטפס עליו. בואו איתי. מי זה שם? ובכן, צופים יקרים, אני חושש שהעלה הענק שלנו הוא בכלל חיה. אני מכיר את החיה הזאת, שמח אגב. זו חיה מאוד מעניינת. בואו נשוחח איתה. אדוני החגב, אדוני החגב. בבקשה, דבר בשקט, אני מתחבא כאן. אני מתנצל, אני אדבר איתך בשקט. האם תוכל לספר לנו מפני מי אתה מתחבא? אני מתחבא מהלטאה. כמה מעניין. מר חגב מצא לעצמו מקום נהדר להתחבא בו. הוא ירוק בדיוק כמו הדשא. אפילו אני לא הבחנתי בו. זה ממש נהדר, מר חגב. כן, זה נכון. נכון. יש הרבה חיות כמוני בטבע. יש לנו בדיוק אותו הצבע שיש למקום שאנחנו חיים בו. וכך אנחנו יכולים להתחבא בלי שאף אחד יבחין בנו. מר חגב, אולי תוכל לספר לנו קצת על החיים בדשא? לא, אני לא בדיוק גר כאן. אני מסתובב, אתה יודע. יש לי כנפיים, הנה כאן. ואני מתעופף לי ממקום למקום. וכמובן שאני נוחת רק על עלים או ענפים של עצים או גבעולים של פרחים. כמובן, מקומות ירוקים, בדיוק כמוך. בדיוק. ועוד שאלה, מר חגב. אוי, לא, מישהו מתקרב. אני מצטער, אבל אינני יכול לענות יותר על שאלות. ובכן, נראה שמר חגב חייב עכשיו להסתתר. אנחנו לא נפריע לו יותר. היה נעים לשוחח איתך, מר חגב. כן, גם איתך. להתראות. אז אנחנו נמשיך. וואו, מה זה הצינור הזה כאן באמצע הדשא? זה נראה לי מאוד לא אחראי להשאיר אותו במקום הזה. מוזר מאוד. מה זה? היי, אני מבין, זוהי ממטרה. בני אדם שמו אותה כאן. חייבים להשקות את הדשא כדי שהוא ימשיך לצמוח. טוב, אותי לא צריך להשקות כדי שאני אמשיך לצמוח. לכן כדאי שאלך מכאן עכשיו. היה לי נחמד מאוד איתכם. להתראות בפעם הבאה. שלום לכם. יש לי היום חידה בשבילכם. איך יודעים שהגיע הסתיו? אז ככה. יש שלושה סימנים שמודיעים לנו שהסתיו הגיע. הסימן הראשון... כשמתחיל להיות קריר. כן, כדאי שאלבש משהו חם. תסלחו לי לרגע. אוי, מה זה? אני לא רואה אתכם. מה קורה כאן? הגיע הלילה? איפה הכובע? הנה אתם. ובכן, אז כפי שאמרנו, הסימן הראשון לבוא הסתיו הוא שמתחיל להיות קר. הסימן השני הוא שעלים נושרים מהעצים. אוץ! בדיוק כמו העלה הזה. אוץ! וגם זה. וזה נקרא שלכת. Thank you.
ויש גם עוד סימן לבואו של הסתיו, רק שאני לא מצליח לזכר מהו. אולי כדאי שאשאל כאן מישהו. אולי הציפור היפה הזאת תדע. סליחה, ציפור שאני מפריע. אולי תוכל לעזור לי? שכחתי, מהו הסימן השלישי המבשרת בו הסתיו? ציפורים נודדות. נכון, ציפורים נודדות. עכשיו נזכרתי. תגיד, ראית במקרה ציפורים נודדות בסביבה? כן, אני ציפור נודדת. באמת? תראו איזה מזל יש לנו. במקרה פגשנו ציפור נודדת. אפשר אולי לדעת מה שמך? שמי הוא אדום החזה. אדום החזה? סליחה שאני מפריעה. הבאתי לך משהו לדרך, שתהיה לך נסיעה טובה. תודה לך, נמלה יקרה. אני אתגעגע אלייך. גם אני אליך. תשמור על עצמך. כן, ניפגש שוב באביב. אוה, זה כל כך קשה להיפרד מכולם. כן, אני רואה. אז למה אתה נודד בעצם? כי כשהסתיו מגיע, מתחיל להיות קר. נכון. ואחרי הסתיו, יבוא החורף ויהיה עוד יותר קר. נכון. ואני לא אוהב שקר לי, אז אני אף רחוק. למקומות שחם בהם. אדום החזה, אדום החזה! חשבתי שיצאת לדרך בלי להגיד שלום. אני עוד כאן, אני תכף יוצא. ומתי תחזור? באביב, כשיהיה חם יותר. ותגיד, אתה נודד לבד? או, לא. אל תדאגי, אני אף עם הרבה חברים. תשמור על עצמך, שמעת? כן, בטח. טוב, אני כבר חייב לצאת. היה לי מאוד נעים לפגוש אותך. להתראות שבלול, להתראות חיפושית. ניפגש באביב. להתראות באביב, דרך צליחה. איזה יופי, איזה כיף זה, שאפשר לעוף, נכון? אם רק היו לי כנפיים. או, איזה רוח הגיע. רוח היא דבר נהדר. אי אפשר לראות אותה, אבל אפשר לשמוע אותה. הנה, תקשיבו טוב טוב. אבל בעיקר אפשר להרגיש אותה. ולפעמים אפשר לעוף איתה, להתראות. בואו הצטרפו אליי, נלמד הרבה, יהיה כדאי. בואו הצטרפו אליי, נלמד הרבה, יהיה כדאי. שלום לכם צופים שלי. אנחנו עומדים לפגוש היום חיות מאוד מאוד מעניינות. אתם בוודאי מכירים אותן. הן נמצאות בכל מקום, ותמיד תראו אותן הולכות בחבורה. ניחשתם כבר? נמלים. אנחנו נפגוש היום נמלים. כאן, מתחת לגבעה הקטנה הזו, מצוי לוקן של נמלים. בואו נעשה ניסוי קטן. ניסוי זה כשמנסים לבדוק משהו. רק רגע. יש לי כאן ביסקוויט טעים מאוד. אנחנו נניח אותו כאן על האדמה, ונראה אם הנמלים יצאו מהקן וימצאו אותו. בואו נתחבא ונראה מה קורה. והנה, הן מתחילות לצאת. נמלה, ועוד נמלה. כן, הן יוצאות לדרך. הן צועדות בשורה ישרה. הן מחפשות ומחפשות, וכן, הן ראו את הביסקוויט. הן פונות לכיוון שלו. איי, זה יופי, זה הצליח. הן הגיעו אליו. אוי, הביסקוויט קצת גדול עבורן. הנמלים האלה חכמות מאוד. הן פוררו את הביסקוויט הזה לחתיכות קטנות, ועכשיו הן מעמיסות על עצמן פירורים. תראו איזה יופי של שיתוף פעולה. בואו נראה לאן הן הולכות עם הפירורים האלה. הן מתקרבות אל הקן. הן כבר קרובות מאוד, כן! כל הכבוד להן!
הן עשו זאת, צופים יקרים. הן הצליחו. יפה מאוד. אני מציע שניגש עכשיו אל הקן וננסה לשוחח איתן. בקרוב מאוד הן יצאו שוב, כי העבודה שלהם לא הסתיימה. אמרתי לכם, סליחה, סלחו לי נמלים יקרות. הרשו לי להציג את עצמי. שמי מר שבלול. אני רוצה לשאול אתכן מספר שאלות. אולי תוכלו לעשות לרגע הפסקה? או, לא! מצאנו ביסקוויט ענקי, ואנחנו חייבות להביא את כולו לקן. כן, אני יודע. זה הביסקוויט שלי. מצטערות. אנחנו מצאנו אותו, ועכשיו הוא שלנו. כן, בוודאי. אני השארתי אותו בשבילכן. באמת? אז תודה רבה לך. אולי בכל זאת נעשה הפסקה בשביל השאלות שלך. בנות, עוצרים לרגע. יש! כן, מר שבלול, מה רצית לשאול? אני אשמח לדעת מה קורה שם בתוך הקן שלכן. אנחנו גרות שם עם עוד הרבה נמלים ועם מלכת הנמלים. יש לכן מלכה? באמת? כן, היא קצת יותר גדולה מאיתנו ויש לה כנפיים. אני אוכל אולי לדבר איתה? לא, היא לא מתראיינת. היא בכלל לא יוצאת מהקן שלה. היא יושבת כל היום ומטילה ביצים. זה התפקיד שלה. לכל אחד אצלנו יש תפקיד. אילו תפקידים היא מותר לשאול? הרבה תפקידים. יש כאלה שמטפלות בילדים. יש כאלה שבונות את הקן. יש כאלה ששומרות על האוכל בקן. ויש אותנו, שהתפקיד שלנו הוא לצאת מהקן ולהביא אוכל לכולם. יש לך עוד שאלות? כי אנחנו כבר חייבות להמשיך בעבודה. יש לי עוד המון שאלות, אבל אני לא אפריע לכם. תודה רבה. תמשיכו, תמשיכו. קדימה כולם, ממשיכים! אוף! להתראות, מר שבלול, ותודה לך על הביסקוויט. להתראות, ותודה רבה לכן. איזה יופי! ראיתם אילו חיות קטנות ומקסימות הן הנמלים. להתראות בפעם הבאה.